לברך את הבן שלי, רבי שמואל, היקר והחביב, שעושה את מלאכתו בכל כוח ובכל עוז, שהשם ייתן לו כוח ובריאות ונחת להמשיך. בעזרת השם שיהיה לו, בעזרת השם ביום הולדת שלו, בני אתה שאל ממני היום ותן הגויים נחלתך וחוזתך בארץ הארץ. כל אשר יפנה יסכים ויצליח, וכל מה שיבקש מהשם יתקבל. בעניין של הישיבה, בעזרת השם, כמה שיתעכב, בעזרת השם, כמו שביציאת מצרים, השם עשה את זה, הכל בזריזות, ככה בעניין לבוא שלי שתתחיל לעמוד, הכל יהיה מהר ובקלות ובהצלחה. כל ענייני הישיבה, כל אשר יעשה יצליח, ויהיה לו שלום בית ואמיתי ונחת מהילדים. פרנסה, שפע, בריאות ונחת, כל אשר יעשה יצליח. והיה כעץ שתול על פלגי מים, ויהיו ייתן בעיתו ועליהו לא יבול. מזל טוב, מזל טוב, ואורך ימים ושנות חיים יוסיפו לך. כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שמות חיים, אמן כן יהיה רצון. אני רוצה לברך את אחייני היקר, הרב שמואל זר, שלכבוד הימולדת שלו, השבוע יום רביעי, בעולם יעזור, בזכות הדבקות הרבים שלו, ייתן לו חיים טובים, מאושרים, חיים שמחים, שלום בית, בנים דבר תורה, כל אשר יעשה יצליח, פרץ הימה, ואחרי זה מהצפונה, והנגבה, ויסר שתביא כל הימים, או מקום בלבש ביתו, ילכו בשמחה לשמחה, מברכה לברכה, מהצלחה להצלחה, מנחת לנחת, שלא תרוצה לעולם, לא רופאים ולא תרופות, וקיים לך בפסוק, והריקותי לכם ברכה עד מדי. גם בגסיות, גם באוכליות, תצליח ואולי שתעשו. אמן כדי רצו על מהם. לי העונג והכבוד לברך את ידיד נפשי ואהובי הרב שמואל זר לרגל יום ההולדת. יום הולדת ביהדות, לעניות דעתי, זה יום של חשבון נפש. מה אני יכול ליצור יותר ממה שעשיתי אשתקל? ואתה הרי, ברוך השם, אתה, איך אומרים, טורבו, מלא וגדוש בעשייה כל הזמן, מהבוקר עד הלילה. אני מברך אותך שתזכה יחד עם הרבנית שלך, תזכו לאריכות ימים, בטוב הנעימים, תזכו להקים דורות ישרים מבורכים, בחיי ההורים היקרים, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל לאמור להם, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך, ויחונקה, נישא אדוני פניו אליך ואשם לך שלום. אתה שלום וביתך שלום וכל אשר לך שלום. כל הפרשנות של חז"ל, שלושת הפסוקים ברכי אליסה, יתקיימו בכם וכל אשר לכם, אמן כן יהי רצון. ידידי וחביבי הרב הגאון מזכי הרבים רבי שמואל זר שליטא, כאח וידיד אני רוצה לאחל לך ברכת מזל טוב לרגל יום הולדת על המד גימל, בעזרת השם, ותרבי ותגדלי, תמשיך לזכות את הרבים, עוד חיבורים כאלו מיוחדים, בין בורת יוסף ובין בורת הלעין, חיבור על מבחינת התארית על כולנה, לראות את היופי וההדר והבהירות והפרקטיות, זה מדהים, זה בנוסף על הפרקי אבות וכל הקבצים וכל הזיכוי הרבים, תמשיך בדרך של אבא הגדול, שתמשיך ותעלה מעלה מעלה, תראו שמחות כל היום על 120 ו-20, ממני מאחל הקטן, ממני חוטה, מזרחת. הרב שמואל היקר, שמענו שאתה היום בן 33, שיהיה בעזרת השם, תגיד תורה ותאדיר, מקים עולה של תורה, תזכה לגשם את כל משאלות לבך לטובה ולברכה, זכות הרבים תלוי בך, מזכה את הרבים, תאריך ימים ושנים, בכל אשר תפנה, תשכיל ותצליח. אני מאוד מתרשם מהפעילות שלך, מהעלונים, מהתמדה, שכל שבוע מגיע לכל בית ישראל, זיכוי הרבים שאני כמהו, נור ברד אל אבינה, כמובן שכל הפירות, הפירות דומים לאילן, הרב מורנו, הרב רכאי זר, יהי רצון, אני מברך לך שעות הרבה חי פעלים לתורה, תגיד תורה ותאדיר, ותזכה לאושר, ברכה, פרנסה והצלחה, וסייעתא דשמיא, וכל אשר תפנה, תשכיל ותצליח. אוהבים אותך מאוד. מזל טוב. אם תעמוד להצלחתו של ידידנו ואהובנו, רבי שמואל, בעל מחבר הספר מה? מלאכת יוסף. ועוד על פרקי אבות גם, נזר שמואל בן פורת יוסף. ברוך השם, עושה חיל, וישראל עושה חיל, ושמואל עושה חיל. היה השם את שמואל.
שיהיה לו לסימן טוב ולמזל טוב, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. גל 33 עד 120 כ-20, שהשם יאיר את עיניו ויזכיר עוד להפיץ תורה בכל מיני דרכים, ברוחניות ובגשמיות, להגדיל תורה ולהדירה בדרך אביו, ויהיה בבחינת יפה כוח הבן מכוח האב, בשתי הפירושים. אם זה מהפירוש יותר מכוח האב, כי כידוע הגמרא בסנהדרין אומרת אין אב מתקנא בבנו, והאמת זה מכוחו של אב, על ידי האב זכה למה שזכה ויזכה עוד הלאה, שיהיה לי סימן טוב ולמזל טוב, רוב נחל והצלחה, מזל טוב, מזל טוב. הרב שמואל היקר, אהוב ליבי, ידיד נפשי, מזל טוב ליום הולדתך. 33, גל עיניי והבית הנפלאות בתורתך. חובות שלך שנמצאים בשולחננו שבת שבת, בכל מלאכות השבת, צעיר לימים ורב המעש, בכל המובנים. יהיה רצון שתזכה לראות נחת מכל צריך לצריך עד 120, בחיי האבא היקר, עד 120, מזל טוב. בוא ליקר המון המון מזל טוב, מעריכים, מוכרים את כל העשייה שלך, התורנית, הקהילתית, החברתית, פה בעיר פתח תקווה, תחת באמת הנהגתו של אביך היקר הרב זר, ומאחלים לך באמת עוד המון שנים של עשייה למען העיר, למען תושבים, למען קידוש של שמיים, באמת עם הרבה מאוד הערכה והוקרה שלך, רק טוב מכל היום. הרב שמואל היקר, מזל טוב ליום הולדתך, שתמשיך בדרכך המיוחדת להגדיל תורה לאדירה, ויפוצו מעיינותיך חוצה, עם עוד הרבה ספרים תורה בהלכה. נברך בהזדמנות זו את מור אביך היקר, ראש הישיבה, הרב רפאל זרף שליטה, שירווה נחת מכל יוצא חלצה וממך, נזכה בקרוב לראות בניין הישיבה הקדושה, ברכות מעומק הלב, ממני, משפחת ש"ס פתח תקווה, בריאות ונחת לכל המשפחה היקרה. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. לידידי וראי, מזכה הרבים, הרב שמואל זר, מזל טוב, מזל טוב, ועוד פעם מזל טוב, בכפליים לתושייה לרגל יום ההולדת. מי ייתן ותמשיך לעלות מעלה מעלה, לזכות את הרבים. תמיד אמרתי לך, אם אין אני לי, מי לי. אתה עושה את זה הכי טוב, הכי מדויק, ומכוון טוב למטרה. בשורות טובות וחיים מתוקנים וארוכים. רבי שמואל היקר והאהוב, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב לרגל יום ההולדת, שבעזרת השם עד 120 תזכה לשנים רבות, נעימות וטובות ושמחות. את השמחה לא נעצור, אותנו כלום לא ישבור. מזל טוב. כבוד הרב שמואל זר, שליט"א, השם ישמרך ויברך אותך ברצון בדרש מזל טוב עד 120, מעלה מעלה, תזכה לראות נחת מכל יוצא חלציך, מולדת שמח, תזכה לעלות מעלה מעלה בתורה, תזכה למידות טובות כמו שלי בדיוק, תעלה מעלה בתורה אפילו, תעבור אותי קצת, לא אכפת לי, לא מפריע לי, העיקר שתהיה שמח בעזרת השם, תזכה את הרבים, מעלה מעלה, בבקשה! רבי שמואל היקר, אני מאחל לך בשם כל המדינה, בשם כל החרדים שעושים טוב למען כל הציבור, אני מאחל לך מזל טוב ליום ההולדת. אי קנרי דרי, מי כמוך יודע שאני כל שנה משתדל להגיע, כן? בעזרת השם, כן? וגם נשיא המדינה מאחל לך מכל הלב מזל טוב עד 120 ליום ההולדת, נחת ושמחה. הרב שמואל, אני אוהב אותך. רבי שמואל זר, אני מאחל לך מזל טוב לרגל יום הולדתך, שבאמת תזכה לחיים טובים וארוכים, תזכה לבשורות טובות, לנחת מבני משפחתך, ותזכה לנחת משתך היקרה והצדיקה, שרוצה להפקיע אותך ביום ההולדת שלך, ולשלוח הסרטונים, ובאמת, ואגב, זה אתה 4 ימים אחרי הולדת המגיד, אז באמת אני מקווה שיהיה לך חיים טובים וארוכים, ויהיה לך בשורות טובות. שמואל היקר, מזל טוב ליום הולדתך. תזכה להגדיל תורה ולהאדירה מתוך אהבה, מתוך שמחה, מתוך בריאות, מתוך הצלחה עד 120 שנה לצד כל משפחתך, לנחת אביך מורנו ורבנו הרב רפאל היקר. תזכה להגדיל תורה ולהאדירה בהצלחה בכל עד 120 שנה, המון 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 מזל ואהבה גדולה, חיים בה. הרב שמואל היקר, מזל טוב לרגל יום ההולדת, רוצים לאחל לך בריאות, עושר, אריכות ימים ושנים. יהי רצון שתזכה להמשיך לזכות את הרבים, לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, מאיתנו כל השכונה והמתפללים.